חדשות ספורט יום שני 26 באוגוסט, אתמול באצטדיון בלומפילד המשופץ במשחק הראשון בני יהודה ניצחה 2-1 את קריית שמונה, וקריית שמונה עלתה ליתרון 1-0 בדקה 25, בדקה 35 הורחק שחקן עירוני קריית שמונה. בדקה 46 בתחילת המחצית השנייה בני יהודה שביתה ל-1-1, בדקה 65 קריית שמונה כבר נשארה עם 9 שחקנים אחרי שהורחק לה עוד שחקן, ובני יהודה כבשה את שער הניצחון בדקה 98 בסיום ניצחון 2-1 לבני יהודה על עירוני קריית שמונה במשחק הראשון באצטדיון בלומפילד המשופץ, ניצחון ביתי לבני יהודה 2-1 על עירוני קריית שמונה. במשחקים נוספים שהיו אתמול בליגת העל, ביתר ירושלים והפועל באר שבע נפרדו בשוויון 0-0 וכפר סבא הפסידה 0-1 להפועל חיפה. כדורגל, היום באצטדיון בלומפילד המשופץ במשחק הראשון שאותו תארח הפועל תל אביב באצטדיון בלומפילד המשופץ, אז היום זה משחקה הראשון של הפועל תל אביב באצטדיון בלומפילד המשופץ, הפועל תל אביב תארח את מכבי נתניה 20:15 בערב, שידור ספורט 1. בשבת בליגת העל מכבי חיפה ניצחה 4-3 את רעננה. חדרה ואשדוד נפרדו בשוויון 1-1, נס ציונה הפסידה 0-2 למכבי תל אביב, ואתמול בליגה הספרדית גברה ברצלונה 5-2 על בטיס. ספורט, להתראות.